שלום כולם, כאן בועז ניה פיילר עם המסר האסטרולוגי השבועי לשבוע. בעצם לא כל כך שבוע, כבר עם הקורונה התחלתי להוציא את הסרטים בימי שני שלישי, והסרטון הזה כבר מגיע עד ה-12 לחודש, 12 למאי 2020. סליחה על השינויים בסרטונים. עצם זה שאין גנים משפיע על היכולת שלי בעצם לדחוס את הכל לשלושה ימי עבודה בשבוע. וברוך השמה, יש לי הרבה עבודה בזמן האחרון, וזה מהסיבה הפשוטה שאני הורדתי את המחירים ב-40%. ואני מאמינה שכל אחת שהייתה מורידה את המחירים, מתוך הבנה שזה עולם חדש, מתוך הבנה שאנחנו צריכים להיות קהילתיים עכשיו ונגישים עכשיו, מתוך ההבנה שמי שיש לה את הקהילה הכי עשירה, תהיה הכי עשירה. הורדתי את זה כשירות לקהילה והרווחתי מזה בגדול, בחיים. לא הייתי מקבלת כל כך הרבה עבודה, בטח לא בזמן של קורונה, אם לא הייתי מורידה את המחירים ב-40%. ואני מאמינה שכל עסק שהיה עושה את זה, היה יכול להרוויח מכך. בגלל שהמצב עדיין לא חזר לקדמותו, והוא גם לא יחזור לעולם לקדמותו, ונקווה, אני החלטתי לא להעלות את המחירים שלי לגמרי למעלה חזרה, אלא למצוא איזושהי מדרגת ביניים גם כן, שתגיד, הנה, היה שינוי בעולם, אנחנו לא חוזרים למה שהיה קודם. מה שהיה קודם היה עולם יותר קפיטליסטי, היה עולם יותר מנוכר, היה עולם שבו כל אחת הייתה צריכה לדאוג לעצמה יותר, כי לא הייתה מי שתדאג לה, או לפחות זאת ההרגשה שהתרבות הזאת נתנה לנו. אם לא תקחי את שלך, לא יהיה לך. והיום אנחנו אומרות לא. אנחנו ביחד עושות את זה, כי לבד אנחנו יכולות ליפול. לכן גם תמחור של דברים צריך להיות שונה. גם המחשבה של רווח, איך אנחנו משיגות רווח, צריך להיות שונה בעולם החדש הזה. בעולם החדש הזה יהיה חדש רק בגלל שאתם עשיתם אותו חדש, שאתם עשיתם אותו חדש. אם אתם לא תחדשו את העולם שלכם, תנחשו מה, הוא יישאר אותו דבר. אבל זהו, שלא בדיוק. כי ההכרה כבר מחלחלת. ולכן אי אפשר לחזור אחורה וליהנות ממה שאני כבר מודעת שהוא לא בדיוק בריא לי, שהוא לא בדיוק נכון לי, שהוא לא בדיוק טוב לי, או לאחרים או לעולם. כמו במטריקס, ברגע שלקחת את הגלולה האחת, אי אפשר לחזור לאשליה של קודם. ברגע שאני מודעת לסבל הרב שנגרם כתוצאה ממשהו, אני לעולם לא יוכל ליהנות מהדבר הזה באותה מידה של תמימות, אם ליהנות ממנו בכלל. אז יום חמישי, יום שלישי, החמישי לחודש, זה יום מאוד מיוחד בשמיים, זה יום שבו השמש ומרקורי צמודים, זה שיא המחזור של מרקורי, כמו מרקורי מלא, כמו ירח מלא, מרקורי מלא. אנחנו יכולים להרגיש את העומס כרגע. דברים נפתחים, דברים חוזרים לשגרה, אבל אנחנו מתמודדים עם כל הלוגיסטיקה שהיינו צריכים לעשות, שקבתה עם הקורונה, ועכשיו אנחנו חוזרות לפעילות. אז היום הזה, יום שלישי, הוא יום קודם כל טוב לדאוג לעניינים, טוב לדאוג ללוגיסטיקה, לסדר, לתכנון. לעשות דברים שצריך לעשות כבר המון זמן, וגם לעשות איזשהו טקס, איזשהו ויז'ן, שאומר תודה על איך שאני עברתי את הזמן הזה, שמכין אותי לקראת סגירה של המעגל הזה, כאשר מרקורי הולך ומתחסר כאילו כמו הירח, עד שהוא נהיה מרקורי חדש. המחזור הזה התחיל באמצע נסיגת מרקורי, ממש לפני הקורונה, וכל הדברים האלה שהצטברו עכשיו, מגיעים, פתאום מתפרקים, ו... צריך להתחיל לדאוג להם, והסכר הזה נפתח, והימים האלה חשובים בקונוטציה של איך ייראה חצי המחזור הבא.
השישי לחודש, יום רביעי, יום קצת לחוץ, הרבה אנרגיות בשמיים, אבל הן לאו דווקא רכות ומכילות. הן יכולות להיות שופטות, הן יכולות לרצות הרבה בעצמם, ולאו דווקא להיות מתחשבות ומתפשרות. אז מאוד לשים לב לאורך רוח שלנו ביום רביעי. יום חמישי, השביעי לחודש, ירח מלא, עד השביעי לחודש בעצם איזשהו שיא אנרגטי שנבנה. שיא אנרגטי שנבנה, אל תתפלאו אם אתם לא ישנות הרבה, זה סופר מון, זה הסופר מון האחרון לשנת 2020. הוא בעקרב, 17 מעלות עקרב, מאוד טרנספורמטיבי, מדבר בעצם על כל הטרנספורמציה שהתרחשה ועדיין מתרחשת בעולם, ברמה הרגשית, ברמה האישית, ברמה הנשמתית, עבודה עם השדים שלנו, עבודה עם הפחדים שלנו, עבודה עם הטבוז, עם המיניות, עם כל מה שמתחת לפני השטח, עם כל מה שמוסתר וצריך להתגלות, כדי שנוכל להתפתח. ואכן, זה שיא של זמן, אני כבר מדברת כמה שבועות על זה שזה זמנים של התגלות, שאנחנו מגלים כל מיני דברים שהיו מתחת לפני השטח, מתבררים לנו בקשר למנהיגים, משטרים, טיוחים, הסתרות, ואנחנו באמת רואות את זה בעולם קורה, וזה משהו שעדיין ממשיך, הוא מגיע לאיזשהו שיא עכשיו, ואנחנו נראה אותו גם בשבוע הבא, שדרך אגב, יום חמישי אמרנו המון המון אנרגיה בשמיים. יום שישי השמיני לחודש, בסך הכל יום טוב, במיוחד לעבודה, מי שעובדת ועובדים ביום שישי, או שיכולים לטפל בעניינים שקשורים לעניינים ארציים או כספיים. יום שבת, אבל למה אתם קודחים לי בראש כשאני עושה סרטון? הרי זה לא מנומס, וגם מפריע לצופות ולצופים. מיד הפסיקו. אז יום ראשון, 10 לחודש, נו, אני באתי להגיד לכם תודה, תודה. הוא יום מצוין. אתם עושים לי בכוונה? טוב, אני מקווה שאתם לא שומעים את זה כמו שאני שומעת, כי יש פה קדיחות ממש חזקות. יום שבת, 9 לחודש, מרקורי עומד במשולש לפלוטו, ויום אחרי זה גם במשולש ליופיטר. ההתגלויות האלה, החשיפות, התובנות, ההשתנות שמגיעה כתוצאה מזה. שישי שבת מאוד מעניין יכול להיות באופן הזה. גם זמן טוב לטיולים, אני יודעת שאומרים אולי לא כל כך לצאת או שעוד אי אפשר לטייל, אבל אם היה אפשר זה היה נהדר. ה-11 לחודש, יום שני, אדון שבתאי נכנס לפעילות, לתנועה אחורית. כל מה שקשור בקריירה, בהתקדמות, בהיררכיה, בשיטה, יכול לפעול קצת אחרת בחודשים הקרובים, לא באותה מהירות, לא באותו מקצב. מרקורי יעמוד באותו יום במרובע למאדים. זה אומר שעם תקשורת ביום שני ה-11 לחודש, אנחנו צריכים מאוד להיזהר, לא להיות אגרסיביים ואימפולסיביים מדי. מרקורי יום אחרי זה, ביום שלישי ה-12 לחודש, עובר לתוך תאומים לכמה שבועות הקרובים, ואז אנחנו חווים בעצם קצב מואץ של היום יום שלנו, של הדברים. אותו יום שלישי ה-12 לחודש הוא יום מצוין, יום נעים מאוד, הירח בבוקר על פלוטו, ובאמת הבוקר הוא הזמן היחידי שאני יכול להגיד, תשימו לב, לא להיות בדרמות רגשיות, אבל שאר היום יכול להיות יום מצוין, גם לתקשורת, גם לעבודה, גם לסגירה של דברים. מרקורי בלילה מאוחר עומד במשולש לשבתאי גם כן, זמן מצוין לקחת עניינים אסטרטגיים קדימה, ולהכיל אותם לתוך היומיום מחדש. אז באמת עד כאן המסר האסטרולוגי השבועי. מי שעדיין רוצה ליהנות, מי שעדיין רוצה ליהנות מהנחות בקריאות איתי, מוזמן ומוזמנים להתקשר. גם הקורסים עדיין בהנחה. שבוע הבא זה עולה, זה לא יעלה למחיר הרגיל של זה, אבל זה כבר עולה ב-20%.
ומי שרוצה או רוצים ליהנות מהמחירים הזולים ב-40% הנחה, זה השבוע האחרון שאפשר ליהנות מהם. כמובן, שאתם מוזמנות ומוזמנים לשאול כל שאלה, ואני שמחה שאתם משתפים את הסרטונים האלה ומפיצים אותם. ותודה לכם, תגבירו את האור, אל תפחדו, תהיו מי שאתם, תהיו אמיתיים, תהיו כנים, תהיו אוהבים. תהיו אוהבים מול הפחד, תהיו אוהבים מול החרדה, תהיו אוהבים מול הקור לב, מול הציניות. אל תתביישו. תראו לעולם את האור שלכם, כי העולם צריך את האור שלכם עכשיו. שנחיה הרבה ונשגשג. להתראות.